טוב, לא סיימנו, אז אנחנו פותחים עוד. וואו, ממש תודה. ותודה שהבאתם לי את כל החברים לפה. אומייגאד, אני כל כך אוהבת כאלה ריבועים. תודה מי שהביא לי. יש פה עוד... אומייגאד, כלב! יואו, יש פה גם עוד מתנה. וואו, איזה יפה. אהבתי ממש, תודה אמא, תודה אבא, ותודה לכם חברים. יאללה, עכשיו העוגה. עכשיו נציין אותה עם המביאה. אני מביאה את העוגה. אבל מה אוכלים כאן? לא אוכלים כאן בחוץ. מיה, יש הרבה עוגות. בסדר, בסדר. כאילו גם על הגן. ולי גם... איפה את? לא נורא. אכלת בכאילו. כי נו ככה זה עוגה אחת. וואו, ממש תודה. על עוד דבר, עכשיו אתם יכולים להיכנס לבריכה. ייי. רומי תשחקי. אני שמה בגד ים. לא צריך, לא צריך, כאילו הייתי עם בגד ים. לא, הייתי עם בגד ים. טוב. כולם להיכנס לבריכה. צריך להוריד את זה. לא צריך להוריד. אני שוקבת. מסיבת בריכה. מסיבת בריכה. מסיבת בריכה. הכלב פה יישב, הוא ינוח. מי צריך להדליק? יאללה, תתחילו עם המסיבה. מסיבה, מסיבה. מסיבה. לא נורא שנפל לנו שום דבר. פולי, פולי, פולי. טוב, וזה היה הסוף של הסדרה. מקווה שנהנתם, כאילו מקוות. אוקיי, ביוש. עדיין נמשיך את זה, אז זה עדיין לא, שיגמר כאילו הסרטון, זה יהיה הסוף של הסדרה. לא מיד די. כן. זה לא די. כן, כי מה, יותר מדי ארוך. 3 פרקים זה בסדר. בא לי הרבה. 3 פרקים זה בסדר. טוב, יאללה. טוב, תלכו ביי. בא לי שתלכו ביי. לא יפה, למה את מעיפה אותם ככה? לא, כאילו הם הלכו. טוב. כלב חמודי. רוצה לאכול?